שלום, שמי שלומי ותודה שהצטרפתם לעוד אחד מסרטוני חברת יוניק. בסרטון הזה אני רוצה ללמד אתכם איך אנחנו מונעים מהיפר קישור לעבוד. אז מה זה בכלל היפר קישור? באקסל כשאנחנו מקלידים לדוגמה כתובת של אימייל, אוקיי, לדוגמה המייל שלי, studentgmail.com, ברגע שאני נלחץ על Enter, ושימו לב שמתווסף הקו תחתון והמייל נצבע בצבע כחול. מה שאומר שברגע שאני אעמוד על התא הזה, תסתכלו מה קורה, זה נהפך להיות מין יד כזאת עם אצבע, שברגע שאני נלחץ עליה ייפתח לי המייל ואני אוכל לרשום את המייל שלי באופן אוטומטי. עכשיו לפעמים אנחנו מכינים רשימות כאלה של לקוחות ואנחנו לא רוצים שזה יהיה הדבר הזה ההיפר קישור, אלא שזה פשוט יהיה כמלל, כמלל בתא, בלי שזה יהפך להיות קישור. איך אנחנו עושים את זה? אז יש כמה אפשרויות. דבר ראשון, אפשר לדוגמה, ברגע שאנחנו מקלידים את המייל gmail, כן, gmail.com, ברגע שאני אעשה enter זה יהפך להיות היפר קישור. אם אני אעשה undo, זאת אומרת אחורה, בטל, אוקיי, שימו לב שעכשיו אני עומד על התא הזה ולעומת זה, זה לא היפר קישור, אוקיי, זה מלל בתא. אפשרות נוספת זה שלפני שאנחנו מקלידים את הקישור, בעצם את או אימייל או כתובת אינטרנט, כתובת ווב, אתר, אז אנחנו נתחיל להקליד עם גרש. מה שהגרש הזה בעצם עושה, זה אומר לאקסל, זה שתתייחס למה שאני מקליד בתור מלל. אני אעשה Enter, שימו לב, אוקיי, לא קורה שום דבר. שימו לב בשורת הנוסחאות שיש לי פה אבל גרש לפני הכתובת מייל שלי, אוקיי, וככה הוא לא נהפך להיות היפר קישור כמו זה. אפשרות נוספת זה, בואו נעתיק את זה, אפשרות נוספת זה שברגע שיש לנו לדוגמה עמודה עם הרבה היפר קישורים כאלה, היפר קישורים שאנחנו רוצים להפוך במכה אחת לטקסט, אוקיי, שהם יהפכו להיות לנו כאלה, יש אפשרות להשתמש בקוד VBA, קוד מקרו, שיהפוך לנו את כל הרשימה הזאת לטקסטים. אז בואו נעבור לאורך המקרואים על ידי Alt F11, ככה אני נכנס, או על ידי כרטיסיית המפתחים ולחיצה על לחצן ה-Visual Basic. יש פה איזה קוד די פשוט שרשמתי, שבשלב הראשון הגדרתי את האות R כ-Range, כטווח, ויצרתי לי פה לולאה די פשוטה, שאני אמרתי לו בטווח המדובר, שאני בוחר, כל תא בעצם תעבור ותמחק את ההיפר קישור, אוקיי? זה התא, זה ההיפר קישור, ומה שאמרתי לו זה בעצם תמחק את ההיפר קישור ואז תיגש לתא הבא. איך זה עובד? ברגע שאני עומד על התא, אני לא צריך לצבוע אפילו את כל הטווח, אני יכול לעמוד רק על השורה הראשונה, רק על התא הראשון, וברגע שאני אריץ אותו, את הקוד הזה, שימו לב פה מה קורה, אוקיי? שימו לב שהוא פשוט עבר על כל הרשימה, זה מהר מאוד אז בקושי אפשר לראות, אבל מה שבאמת בהחלט ראינו זה שהוא נהיה, התאים האלה והמלל פשוט הפך להיות מהיפר קישור לטקסט רגיל, אוקיי? אז אני אשאיר את זה פה קצת על המסך, תראו איך בנוי הקוד הזה, קוד מאוד מאוד פשוט,
כלומר, זה בעצם שורה וחצי של קוד שעושה את העבודה. אז תודה רבה, אני שלומי, ותודה שצפיתם בעוד אחד מסרטוני חברת יוניקס. נתראה בסרטון הבא.